8 בבוקר, סמוך לנבטיה בלבנון. כלי טיס יורד טיל ומחסל את מוחמד עלי נאסר פארן. פארן שנסע במכוניתו היה אחראי על ייצור והצטיידות באמצעי לחימה בדרום לבנון מטעם חיזבאללה. בלבנון דיווחו על 3 תלמידי בית ספר שנפצעו. מתח התגובה היה רק שאלה של זמן. ואכן, זמן קצר לפני 12 בצהריים נורו 30 רקטות לאזור איילת השחר בדרום עמק החולה. האזעקות הופעלו ביישובים רבים באזור. חלק מהרקטות יורטו בידי כיפת ברזל, אחרות נפלו בשטחים פתוחים. באזור התפתחו כמה שריפות, נזק נגרם לכביש 90. תראו כמה נפילות, אתם לא מבינים מה הולך פה. רק בנס נמנעה פגיעה באזרחים תמימים שנסעו באותה העת בכביש שמוביל לקריית שמונה. שתי דקות לפני הייתי אמור לעבור פה, בסוף קיצרתי דרך איילת השחר, יאללה, אתם לא מבינים, תראו, על הכביש נפלה. חיזבאללה נטל אחריות כצפוי וטען שזאת תגובתו לחיסולו של בכיר הארגון כמה שעות קודם. לטענתו הוא ירה לכיוון מפקדת אוגדה 91. בקיבוץ איילת השחר שאינו מפונה פועל בית ספר אזורי. זה מה שחווה אחד התלמידים ניצן מאור בכיתה ה' כשעשתה את דרכו חזרה הביתה. התושבים באזור הזה נפגעים כלכלית, ולמרות האזעקות והנפילות אינם זכאים לסיוע מהמדינה. אני בתור אדם שמתפרנס מעסק תיירותי פשוט נשאר חסר אונים מול המצב הזה שלא משתנה, ולמרבה ההפתעה אפילו לפיצויים אנחנו כבר לא זכאים. החריגו אותנו מתוך רשימת יישובי קו העימות, והנה אנחנו מגלים את המציאות מתפוצצת לנו בפרצוף שוב. מעט אחרי 2 בצהריים נורו כמה מטחים לקריית שמונה. מספר רקטות נפלו בשטחים פתוחים וגרמו לשריפות גדולות סמוך להגושרים ומעיין ברוך. ראש הממשלה בנימין נתניהו ביקר היום בפיקוד הצפון. הוא קיבל סקירה מבצעית ממפקד הפיקוד אלוף אורי גורדין ושוחח עם בכירי הפיקוד על התוכניות המבצעיות. יש לנו תוכניות מפורטות, חשובות, אפילו מפתיעות, אבל אינני משתף את האויב בתוכניות הללו שנועדו לעשות שני דברים. א', להחזיר את הביטחון בצפון, ושנינית, להחזיר את התושבים בבטחה לבתיהם. תושבי הצפון נמאס. לפנות ערב הם הקימו מחנה עקורים בעמיעד. הם מוחים על חוסר העונים של המפונים ואלה שלא, על חוסר התמיכה מצד המדינה, ובעיקר על קריסת חבל ארץ, שכבר כמעט 8 חודשים מתנהלת בו מלחמת התשה, שסופה לא נראה באופק.